في برنامج شرفيزيون انت مجبور تشترك فيه هيك عملنا تخطيط من اول وبالاخر سايم بي شو بعرفني بس نخلص من الخمه يكون رافيزيون بس لازم تكون احنا جاهزين وفي برنامج كمان بالتلفزيون مرودين مشكله شو ساشا عملت بانشارو هسه كمان انت وخلص اذا انت مش راح تيجي انا لازم الها برنامج شرفيزيون عشان هيك رح اشترك مش رح اترك يعني فجاه رح اترك طيب شو مشكله ليش تجيش انت كان عياده عياد طيب وشوي تضايقت منك مني حلو انا كل شيء شو انتو عم تعملوا معي انا لازم تلهكت تعمل وتسكت
وليش بتضايقت مني؟ على اللي حكيتيه باخر تمرين. وانا حكيت صح؟ صح، بس مش دعك كنت تحكي يعني، وانا كمان اعطيتك كثير اشياء، بس انا لما اعطي اشي بتوقعش من غيري انه يعطيني. بس فيش لإلك حق يعني، مش فيش لإلك تحكي شو انا بديش تشترك وانا حر، وبعدين شو انا هذا راس بديش تشترك، هذا حركات بديش تروس، وهذا يعني هيك انا قررت. طيب بس نرجع على الموضوع. بس صغير بيشاش غير الموضوع. ها جودي؟ لا كان لا كان تردي اذن ما ازد הרבה מאוד רגשות. בסוף כבר ויתרנו על זה כן, כבר. כן, הגדלנו שחקן. כן, נכון. כן, נכון. אז הוא יכול להסתיר את המשהו בתוכו. כן, גם שוכחים את הכל על הבמה, באמת. עולים על הבמה זה כבר... הבמה, אי אפשר, אין מקום לסכסוכים. הרבה פעמים נפלנו. ואז נמשיך. ואיך הרגשת עכשיו? עכשיו שזה קל. באתי לחזרה הראשונה. באתי עם גרביונים וגזגור, כמו שאצלנו בבלט, ואז כולם כזה הסתכלו עליהם. איך היא באה עם גרביונים וגזגוף לבן, נעלי בלט, זה לא... כולם היו חציות. ואז כבר גם אני קניתי חצאית, באתי כמוה. היא רצתה להיות דוגמנית. בהתחלה היא רצתה להיות דוגמנית. כן. לא זוכר את זה. הוא כל הזמן הציק לי. הוא כל הזמן הפריע. אני זוכרת. סאשה, נפרוטי ניודי, יש גרנשטי, יאללה פריפרסיון. גרנשטי, תהיה. הופ! אוקיי. אני הייתי קומסומול. אמרו, חלס, חלס, את אסור היית בקומסומול כי אתה נוסעת לישראל, זה פרידתי לרודיני. אמרתי להם, אבל בעלי קומוניסט. נו, אתם גם קומוניסטים. מה, איזה טעות אני עושה? וככה, כולם מי נוסעת לישראל, צריך לצאת מקומסומו, מקומוניסטים גם. זה היה הרבה בעיות. זה היה. בסדר, עברנו. עזבת את הקומסומול? לא, אני עזבתי. הם ככה זרקו. זרקו אותם? זרקו אותם, כן.
איך הגעתי לקייב? באמצעות המפלגה הקומוניסטית הישראלית. קיבלתי מלגה ונסעתי ללימודים. מה למדת? הייתי שנה במוסקו ואחר כך המשכתי בקייב. למדתי משפט בינלאומי. ושם נפגשתי עם ירינה. מקום שמאל? לא מקום שמאל. נפגשנו באיזשהו מסיבה. הייתה מסיבת יום הולדת של מישהו. אני לא זוכר בדיוק. ושם נפגשנו, הכרנו. וזה ככה התחיל. איך המשפחה שלה קיבלה אותך? ישראל, בשבילם זה מלחמות, זה מדינה רסיסטית, אז... מדינה שלא קל לחיות בה. אז מסיבה זו, לא, זה לא היה עניין אישי, זה יותר מה אתה בא לקחת את הילדה שלנו לארץ כזו. חיים. נו, דרוביה. משפחה שלי אף פעם לא רוצים שאני עובדת באמנות. מה? את שחקנית? בשביל מה? זה נותן כסף? זה... מה זה פרופסיה? והיה מאוד קשה שכל דבר שאני רוצה לעשות, כל הזמן ככה. סטופ. זה אסור, אסור, אסור. זה בסדר. Ты объясни мне, почему тот старик, да? Сколько ему? Он вообще сообразил что-то? Кто? Дедушка? Я говорю про папу, про ее. А почему он выгнал? Кого выгнал? А, меня с палкой. Дедушка, ну ты это старенький был. Я говорю про ее отца, не про дедушку. Не про дедушку. Про папу она говорит. Когда вы начали петь арабские песни, помнишь, папа говорит, не пойте, потому что соседи услышат, помнишь? Да. постепенно они поняли. איך נפגשתי? איך נפגשנו? רוצה לבדוק אם דיברת באמת או לא. שתי גרסאות, זה רשומון, תמיד יהיה רשומון. איך שאני יודעת שזו הייתה אהבה מבעוד הראשון. מתי שהיא ראתה אותו, ככה היא אמרה, זה יהיה בעלי. באוול נזר. המשפחה שלי לא באה לחתונה שלי שאני רוצה לבוא לפה. ואני עזבתי בית בשביל הגבר הזה. על גברים? לא, אני מבינה, אני לא מבינה שאלה. מה אני חושבת על גברים? מה את חושבת על גברים? אני חושבת שגברים זה... בכלל לא צריך, יהיה ב... לא צריכים אותם. אני לא יודעת אם זה מעניין להם. אני לא יודעת... עוד לא מבינה, הם עובדים
כמה סגנונים עובדים. אם רק סגנון תימני, אני לא רואה שאני יכולה לעשות, כי יש משהו מאוד מאוד יפה שלהם. עם משהו פלסטיני ומודרני, זה אני מכונה. בוא נעלה למעלה. זה בתיאטרון אופרה. מתי זה, איפה זה? באיזה... בקייב. בקייב. את ניסית פעם לדבר עם להקות מודרניות ולהציע להם לעשות משהו? לא, לא, לא. לא, בכלל לא. זאת אומרת, חיית במקום שלך וזהו, לא יצא, לא בקליט... אפרופו, אני רוצה להגיד לך דבר, אין, אין. כי זה להקה שלי. יש תל אביב, אין שום דבר אחר, אין כלום. חוץ מתל אביב, חוץ מהמקום הזה בכלל, אין שום דבר במחול הישראלי. אם אתה... מופיע פה, אתה קיים, אתה לא מופיע פה, אתה לא קיים. תתחיל מבולבל. Расскажи, если бальбаешь. Ой, ти-ти-ти-ти. А чего ты пустилась? Эх ты! Дедушка, как это за нас не видела! מומקין איבדה? בבקשה. יאללה, יאללה. هاي الصورة اقرف قبل الهدم سنة 1937 هاي الصورة
قبل من هدمة إقريس هاي كيف كانت عامرة الكنيسة هاي بالنص والبيوت حواليها. هاي صورة إقريس سنة 1937 قبل قيام دولة إسرائيل. هاي إقريس هي عامرة اللي تحولت لأنقاض وإحنا إسا قاعدين لحد إسا بعدنا في الأجار هون وهون وهون وإن شاء الله إنه بصير لنا وطن وبنعيش بتآخي وسلام في هاي البلاد لأنها هي أرض السلام على ربوع كل منطقة الشرق الأوسط. وشكرا لكم. أهلاً، كيف حالك؟ الحمد لله ورحمة الله. وين ساكن أنت؟ أنا شميرة؟ جنب أورشليم. إن شاء الله إنه بصير سلام. كله بدنا السلام، كله بدنا إن شاء الله. هذا إذا أكيد، اللي بده السلام لا يظلم الناس، اللي بده السلام بيرحلش ابن إقرث وبيهدم له بيته. أنا هذا البيت اللي خلقت فيه إياه شايفه حد الكنيسة. اللي بده السلام، اللي بده السلام بيثبت إنه هو في أرض السلام وبده السلام، بس مش شايفين إحنا. كل الواحد بده بيت، بده حبز، بده ابنه وابنه بنته، بده بالسلام. بس كل المحال قديمش واحد إشي في اللي بده سلام وكتير إشي اللي بده سلام لا بجيب سلاح ولا طيارات ولا قنابل درق. اللي بده سلام كل هذا بزته وبيعمل سلام. هذا بيتي، هذا هي شايف بيتي. بس ليش ما فاهم الغاني وجاي يسوي من القدس لهون؟ فاطم قريم جوش عتيان. جوش عتيان جنب البتلاحم. من البتلاحم جاي لهون يعني هيك زيارة. شوف اقرث من افكاري مش نسيها، اذا بنسى لربي ودياني الجني لو كنت في عرس فيها ابعدا اقرث ما بتليق الاغاني. מה שאני יכולה לעשות, אני עושה, בלי דיבורים. אני יכולה בדרך שלי, בעבודה שלי, באמנות שלי, לעשות משהו, אני עושה. שיותר טוב לרקוד מלזרוק אבנים ומתוך בן האדם. וזהו. זה פוליטי שלי. תלש דידי, מן בידה. לעסוק בבלט, זאת אומרת, לא רק לרקוד, זה לא רק תנועות, זה גם מוזיקה, כן? ואתה, באמצעות הבלט אתה מנסה להבין וללמוד תרבות של עמים אחרים גם, כן? גם בתנועות אתה מתפתח. אומרים שזה חרם. למה? למה אני לא יודעת? מה את חושבת? אני לא חושבת, אני כל הזמן עונה מה חרם. חרם זה לא חרם, אני ככה חושבת. חרם ללכת לעשות מלחמה, לגנב, לשקר, זה חרם. אני ככה חושבת. אבל לעשות
אמנות זה לא חרם. איפה? בקוראן כתוב בלט זה חרם. אם זה כתוב, אני נסגור החוק עכשיו. אם בא מנהל בית ספר ואומר, אסור ללכת בנות קטנות לעשות הופעה. אני לא רוצה. ועושה בעיות הרבה, מה איתי, בהורים שלהם, אומר שאם אתם ממשיכים בלט, אני לזרוק בנות מבית ספר. אבל את ממשיכה. אני ממשיכה כי אני משוגע. אני משוגע, אני רוצה לעשות מה ש... ש... אסור. לא מה שאסור, שאין. אני רוצה ממשיך קדימה. להחליף חיים שלהם קצת נותן, נו קצת להתקדם, קצת ככה לפתוח, לא ככה, קצת לפה, קצת לפה. אולי יש משהו מעניין. לא רק ככה, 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 ככה. אולי קצת נפתוח פה ופה. אולי. Все, Сашка, давай, с Богом. Не знаю, Аля, Талях Шуфак. Аля, Эмля, Аль, Мусиха, Специально для Ирочки день рождения мастера балета, пожалуйста. Ира, приветствуйте ее. Вот она сегодня празднует день рождения. И ваши аплодисменты ей, нашей юбилярше. Итак, друзья, пожалуйста, поаплодируйте Ира. חשבתי לעצמי, הכל אפשרי, ועוד אנחנו כאן שרים. נו, יש כאילו.